עוד דבר שהבנתי, ככה שהתחלתי לעבוד עם הקבוצות, הבנתי יותר ויותר, זה בעצם מה התיקון שאני מחפש בתוך הדבר הזה. והבנתי שהדבר שאני בעצם רוצה ללמוד יותר מהכל, ובאיזשהו אופן גם רוצה ללמד אותו גברים אחרים, זה את האפשרות הזאת להיות במקומות שיש בהם כאב וקושי. אפשרות להיות ולהישאר, לא לעשות כלום, פשוט להיות. אני חושב שכל כך הרבה דברים רעים קורים בעולם, במקום הזה שאנחנו כגברים לא יודעים להישאר במקום שיש בו כאב. זה בעצם משהו שאנחנו יורשים מהאבות שלנו, שיורשים אותו מהאבות שלהם. אני חושב שבחיים שלנו אנחנו בונים ויוצרים בתים וקשרים וחלומות, הרבה מאוד דברים, ומטבע הדברים, גם הדברים האלה הרבה פעמים משתנים, מתפרקים לנו, זה טבעו של עולם. זה משהו שאנחנו לגמרי בנויים לשאת אותו, הנפש שלנו בנויה לשאת אותו, וגם הילדים שלנו יכולים לשאת את השינויים האלה. אני חושב שהדבר שאנחנו פחות יכולים לשאת אותו, או הילדים שלנו פחות יכולים לשאת אותנו, שהילדים שלנו פחות יכולים לשאת אותו, זה שהרבה פעמים דווקא במקומות הכי קשים, אנחנו משאירים אותם לבד. דווקא במקומות שהילדים שלנו הכי צריכים אותנו, שהכי צריכים שנזכיר להם, שלמרות שכואב, הדברים החשובים באמת נשארים, לא מתפרקים. דווקא במקומות שהם הכי צריכים שנזכיר להם שכאב זה דבר שחולף, אפשר לשאת אותו, הכל בסדר. כלומר, לא הכל בסדר, אבל אפשר להיות במקום הזה. דווקא שהם צריכים שנזכיר להם שהרבה פעמים להיות עם הכאב זה להישאר מחובר גם למשהו. והחיבור הזה דרוש לנו כדי ליצור דברים חדשים. הרבה פעמים חוסר היכולת להיות עם הכאב מנתק אותנו ולא מאפשר לנו לבנות משהו מחדש כמו שצריך. אז אני חושב, באמת, זה ככה המקום הראשון שאני מגיע ממנו, באמת ההבנה הזאת היא, שאם אנחנו רוצים להיות אבות במלוא מובן המילה, מה שאנחנו צריכים ללמוד זה להיות עם הכאב. ולהיות עם הכאב, אני רק אגיד על זה עוד, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל להיות עם הכאב זה בעצם פותח את האפשרות בכלל להיות, אוקיי? כי אנחנו כל הזמן מתנהלים בעולם הזה בכזה פחד מהמקום הזה של הכאב, שאנחנו באופן כללי נזהרים בכלל להיות. ולכן להסכים לקבל את המקומות של הכאב, זה בעצם להסכים בכלל להיות נוכח בעולם הזה, ולהסכים להיות נוכח באבהות, אוקיי? והרבה פעמים אנחנו שם משאירים את הילדים שלנו לבד. עכשיו אני רוצה גם להגיד, רגע, למה אנחנו לא יכולים להיות עם הכאב? אפשר לדבר על זה הרבה, אבל אני אגיד על זה ככה כמה משפטים. אנחנו לא יודעים להיות עם הכאב כגברים, כי לא מלמדים אותנו. ואנחנו לא יכולים להיות עם הכאב כגברים, כי למעשה מלמדים אותנו שאסור לנו להיות עם כאב. אתם יודעים מאיזה גיל אפשר כבר לראות הבדל ממש ממש משמעותי, בין איך שכולנו מתייחסים לבכי של תינוק, לעומת תינוק בן, לעומת בכי של תינוקת ילדה? זרקו מספר, מאיזה גיל כבר אפשר ממש להסתכל ולראות הבדל גדול, כן? 3 בערך, אוקיי, היית לארג', כן? שנה, אוקיי, אז חודשיים, אוקיי, אז המחקר מראה שבגיל 9 חודשים כבר אפשר, יש התייחסויות שונות לחלוטין לבכי של בן לעומת בכי של בת, אוקיי? זה אומר שמגיל מאוד מאוד צעיר שכואב לנו, המסר שאנחנו מקבלים זה אל תהיו שם. שולחים אותנו להתגבר, שולחים אותנו לעשות משהו עם הכאב, אומרים לנו אל תתפנקו, תתגברו, אל תהיו בת, אל תהיו תינוקת, כל מיני דברים, רק לא להישאר שם, איפה שכואב. עכשיו, רק כדי, למען הסר ספק, אנחנו לא נולדים פחות רגישים, פחות רכים, פחות נזקקים מבנות. גם את זה המחקר מראה. אם כבר בנים הם קצת אפילו יותר, לפי המחקר, באופן מולד, יש בהם איזו רגישות קצת יותר גדולה. ומה שזה אומר, זה שאין פה איזה הבדל מולד. יש פה משהו שאנחנו פשוט לומדים מהסביבה להתנכר אליו בתוכנו. ואת הדבר הזה אנחנו מביאים גם לאבהות שלנו, אוקיי? אנחנו מביאים את זה לאבהות שלנו, את התפיסה המעוותת הזאת שבעצם אומרת שאם אני לא יכול לשנות את המצב, אם אני יכול לשנות את המצב מעולה, אני אעשה, אני אסתובב, אבל אם אני לא יכול לשנות את המצב, אז עדיף שאני לא אהיה.
אוקיי? ושם אנחנו הרבה פעמים משאירים את הילדים שלנו לבד במקומות באמת הכי חשובים. אני רוצה להרחיב קצת על המקום שדיברתי קודם, על הגעגוע. הרבה שנים אני הסתובבתי עם הגעגוע הזה, גם לא היו לי מילים בשבילו, אבל הסתובבתי איתו. כל פעם שפגשתי גברים, שהייתי בחברה של גברים אחרים, גם חברים קרובים, אז משהו בהרגיש לא לגמרי שייך לדבר הזה, כאילו משהו בהרגיש שאני צריך לשחק שם איזה משחק, שלפעמים אני משחק אותו יותר טוב, לפעמים אני משחק אותו פחות טוב, אבל זה משחק. במשך שנים, הרבה שנים שנפגשתי עם חברים שלי גברים, כמעט תמיד זה נגמר באיזה תסכול כזה, באיזה תחושה שנפגשים, ואוהבים אחד את השני, באמת, כאילו, ומחוברים אחד לשני, באמת, זה לא אנשים רחוקים, אבל זה לא מצליח באמת להיפגש, לא מצליחים להידבר על הדברים שבאמת באמת חשובים, לא מצליחים להיות אחד בשביל השני באופן באמת תומך ומגדל. הרבה שנים חשבתי שמשהו כנראה פגום אצלי, כאילו שזה איזושהי אחרות שלי, שאני אחר, הרגעתי את עצמי קצת, שעשיתי שירות צבאי ביחידה מובחרת, עברתי את המבחן הגבריות הישראלי האולטימטיבי, אז הרגשתי טיפה יותר שייך, אבל ממש לא הרגשתי פחות לבד בסביבה הגברית. כשהתחלתי את המסע הזה עם הקבוצות גברים, שעשיתי את הקבוצה הראשונה, זה היה קבוצה של חברים, וחברים מדרגה שנייה, עשינו פיילוט, ואני זוכר את ההתרגשות הזאת, לצאת מהפגישה הראשונה, ולהרגיש שפגשתי חבורה של גברים, כל אחד בא מהעולמות שלו, אבל כל אחד אפשר היה ממש להרגיש שהוא הביא שם משהו מהגעגוע הזה, משהו מהרצון למפגש אחר, לאיזו אחווה גברית אחרת. זה היה מדהים, וכל אחד מהאנשים שהיו שם גם נורא התרגש לפגוש עוד חבורה של גברים שמרגישים את אותו דבר. אבל אמרתי לעצמי, בסדר, אוקיי, כאילו, אז אספת חבורה, ליקטת לך מן היקב ומן הגורן חבורה של הזויים לאורך החיים שלך, והבאת את כולם לקבוצה הזאת, בוא נלך עם זה הלאה. ואז פתחתי את הקבוצה הראשונה בעצם באזור שאני גר בו, בעמק האלה, וזו הייתה פעם ראשונה שהקבוצה הייתה פתוחה לאנשים שלא הכרתי, שאנשים היו צריכים לשלם בשביל להשתתף במסע הזה, ועבדתי נורא קשה כדי להביא את האנשים, באמת שעות של שיחות טלפון ושכנוע והורדת מחסומים, ובסוף קמה קבוצה ראשונה, ואותו דבר חזר, אני זוכר את זה, בפגישה הראשונה, אותו דבר, אתה פוגש חבורה של אנשים, וכל אחד, גם אם לא היה לזה שם, כל אחד בא עם הצמא הזה, הצמא הגדול, לאיזשהו מרחב אחר בין גברים, וכל האנשים מהרגע הראשון זיהו שהם הגיעו למרחב כזה, שהם יכולים לשתות סוף סוף, להרבות את הצמאון שלהם, ממש מהפגישה הראשונה. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אז בחרת לגור באזור של אינדיבידואליסטים, כאילו, והצלחת לאסוף מתוך האזור הזה עוד חבורה של גברים רגשניים, נחמד, בגלל שהאזור הזה כולו משהו כמו 1,000 משפחות, כמו איזה חצי שכונה בתל אביב, בטח אני אצליח לגרד עוד איזה קבוצה או שתיים, ואז לצערי אני אצטרך להתחיל לעבוד רחוק מהבית. אני יכול להגיד לכם היום שאני בדיוק השבוע הזה הולך להיות סוף שבוע מסכם בטבע של הקבוצה החמישית שאני עושה רק בתוך הקהילה שלי, הקהילה הקטנה הזאת, ואני מדבר על קבוצות שנפגשות כמעט שנה פעם בשבוע, כלומר התחייבות מאוד אינטנסיבית. אני יכול להגיד שאני כבר מבין שיש פה משהו יותר גדול, אוקיי? שמאגר הגברים המוזרים לא עומד להסתיים, ונהפוך הוא, ככל שבתוך הקהילה שלי הדבר הזה משתרש ומעמיק, אז הוא רק מתרחב. כלומר, יותר ויותר גברים אומרים אחד לשני, זה בסדר, אתה יכול ללכת, אתה תישאר בחיים, שום דבר לא יקרה לגבריות שלך. ויותר ויותר גברים בעצם פותחים בתוכם את הדלת לגעגוע הזה, לגעגוע למרחב גברי שאפשר להיות בו. לא צריך להתאמץ, אנחנו נורא מתאמצים ליד גברים. גבריות שלנו מוגדרת במידה רבה על ידי מה שאסור לנו להיות. אז אנחנו כל הזמן שם דרוכים. והאפשרות הזאת להיות במרחב גברי שאפשר פשוט להתרווח בו ולבוא כמו שאתה ולהיראות כמו שאתה, ושאפשר לגדול בתוכו, היא באמת משהו שיש בתוכנו געגוע עמוק. אני חושב שזה כמעט אוניברסלי, געגוע עמוק לדבר הזה. זה בעצם געגוע עמוק לקשר עם אבא, לא כמו שחווינו, אלא לקשר עם אבא כמו שקשר עם אבא אמור להיות.
אוקיי? וזה, אני חושב, משהו שקורה בקבוצות. בואו רגע